אדם שרואים שהוא מתחיל לזלזל בתלמידי חכמים, הוא שבר את המחסום לפני שהוא מתחיל לזלזל בקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, הרב הוא החומה לפני השם. אתה יכול עם כל הפירושים, כן, אבל הרב עשה כך, אבל זה כך. זה כל זה סיפורים. תיקח שאלה של זמן, תראה, האדם הזה מתיר לעצמו את הכל ומדרדר לדברים הקשים ביותר. ברגע שאדם שובר את הקו של הרב, הוא יגיע לדבר נגד השם.